אוקיי, צריך קודם כל להיכנס ל-Device Manager ולהסתכל על ה-Imaging Devices. צריך לראות שבו הדרייבר של המדפסת, לעשות לו Disable. אחר כך Update Driver, Browse, זה להתקין אותו מחדש. אחר כך הוא עדיין לתת לנו את השקיעה, להיכנס לבראוור Utilities, זה הסימן, זה כאדמיניסטרטור, סקנר and camera, properties, לא סליחה, הנה זה, צריך את devices, להתכנס, in 7 minutes. yes. הנה עכשיו ניכנס לזה, לבחור WSD סקנר. אנחנו רוצים סורק, דרייבר של סורק רשת, זה next, וזהו, הופיע לנו את הדרייבר. אחר כך ניכנס לבו, זה המספר של המחשב, Network Settings, אמור להיות ככה, בוא נגיד את ה-IP של המדפסת. ואז כזה שיתפתי את האמא במה שנרשם שם, גם הקטע, היא גם רשמה את זה לה. אוקיי, זה הכל. חשבתי שזה משהו, כי פשוט ראיתי שגם לשנייה היא רשמה את זה כאילו, הנה. לאדומה. אמרתי, מה, הם פשוט מעתיקים דברים ורושמים כאילו לחצי כיתה, מה, לא מבינה. גם הילדות האלה רשמו לה על האומנות והציור. כן, וגם מה היא עוד אמרה? שהן לומדות לאט, ושתיהן כאילו היה רשום את זה. למידה איטית, משהו כזה, מה? זה מה שרושמים לכיתה? לא, למידה איטית אני לא מסכים.